ודאי שריש לקיש אומר שמי שחוזר בתשובה הבאה, העוונות נהפכים לזכויות, אבל למה? שימי לפתוח שזה אופן יותר עמוק. ברגע שאתה חוזר מהעוונות האלה בעצם מביאים אותך להתקרב לשם, אז בעצם זה היה סיוע, ובעצם זה היה המודעות שלך להבין שאתה רחוק, כאילו הם עזרו לך. אז אם הם עזרו לך, אז בכוחם אתה חזרת לקדוש ברוך הוא. אדם שחוזר בעירה, הוא אומר, בסדר, עשיתי משהו לא בסדר, אבל אני ממשיך בדרך שלי. החטא עצמו הביא אותי לקדוש ברוך הוא, הבלבולים שלי הביאו אותי לשם יתברך, אז מבלבולים מה נהיה לבלובים, הבנת? הבלבול נהיה לב בעצם, הוא מביא אותי לקדוש ברוך הוא, אז זה הזכות, שזה נהיה עצמו בעצם זכות. עד כאן מהדברים, אין טעם להרחיב, כי מי שמרחיב יחריב. אל תרחיב בזה יותר. אדם בסרט יומא, בסרט יומא, דעתה חלם, דשם מינה בסרט יומא, דשם מינה בסרט יומא, אדם בסרט יומא, בסרט יומא. אדם בסרט יומא, אדם בסרט יומא, דעתה חלם, דשם מינה בסרט יומא, ודשם מינה נובל מעדם דעתה. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהיו עבודה שתהיה למותך ומנותנו בעולם הזה ותהיה עמנו לעולם הבא. חנינא בר פפא, ראי בר פפא, נחמן בר פפא, אחי בר פפא, אבא מים בר פפא, רפא בר פפא, רכיל בר פפא, סלוחה בר פפא, עדה בר פפא, דאו בר פפא, ארנה אדוני אלוהינו תורתך והקפינו. תופיע ויפיות עמך בית ישראל לעיני כולם, ועמך תצא ונצא עמך בית ישראל כולם בשמך. אמרי תורתך ואומרת חכמני כי מצוותך כי לעולם יהי לי, יהי למי תמים בחוקר למען יבוש, לעולם לא ישכח פקודו כי בם חייתנו ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך, אמן, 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 יצא לבעד. מודים אנו לפניך אדוני אלוהינו ולעבוד שיצאנו לחלקנו משווה בית המקדש ולעשות לחלקי שווה קרנות, שאנו משכימים והם משכימים. אנו משכימים דברי תורה והם משכימים דברים בטלים, אנו מאמינים והם מאמינים, אנו מקבלים שכר.